מקובל ומוסכם על הפרשנים, על החוקרים, שמפרק ט' קורה משהו חדש בספר זכריה. אפשר להתווכח מי הדובר של המשהו החדש הזה, אבל מתחיל משהו לגמרי לגמרי חדש, שפה ודאי אחרת, סגנון ודאי אחר, וכנראה גם זמן לגמרי לגמרי אחר, ואפשר להתחיל להתווכח מהו הזמן הזה. אבל הספר שלנו הראשון נסגר בפרק ח'. כלומר, יש לנו 8 פרקים, למדנו את פרק א', ב', אז כן נגענו גם בג', תכף נפתח ונראה, ו... לא, אנחנו למדנו א' וב', והיום נגיע עד לח' ונראה בעצם את כל התבנית של הספר המיוחד, והמאוד מאוד שונה. אז שלום, אלכס. אם אני אזכיר איפה היינו, שלום לוי. אם אני אזכיר ככה בוישט קטן מה עשינו, פתחנו בפרק א' של זכריה, ואם אתם זוכרים, הפתיחה הייתה סטנדרטית לאילה. סטנדרטית יותר מהרבה פתיחות של נביאים. הוא אמר, בא אל החבר'ה שומעים שלו ואמר, אתם זוכרים מה שאמרו הנביאים הראשונים? בואו נקרא טיפה. הוא אומר להם בפסוק ד', אל תהיו כאבותיכם אשר קראו עליהם הנביאים הראשונים למור, כה אמר השם צבאות, שובו מדרכיכם הרעים ולא שמעו. אל תהיו כאלה. אלא תקשיבו לנביאים, גם אם הנביאים מתחלפים, העקרונות נשארים, כן, אבותיהם, אבותיכם יהיהם, והנביאים לעולם יחיו, אך דבריי וחוקיי יישארו לנצח. זה נשמע פתיח לנביא משעמם שהולך להגיד מה שכולם אומרים. תחזרו בתשובה, יהיה טוב. אבל זכריה לא רק אומר שזה כל מה שהנביאים אמרו, אלא הוא גם אומר שאנשים לא הקשיבו להם. והוא פונה לקהל מתוך תודעה שהישן לא עבד. כלומר, השיטות הישנות של לבוא ולחוות באנשים ולהגיד להם תעשו ככה, ואם לא תעשו ככה יקרה ככה, לא עבד. ובא זכריה ומדבר אחרת לגמרי, סגנון אחר לגמרי. אם אתם זוכרים, היי, שלום אהרון, מה שלומך? אהרון אינבי סיימור, מה שלומך? טוב לראות אותך. ראינו כמה פרשנים, אם הנבואה ירדה, כבר הנביא בעצמו לא מבין מה הוא בדיוק רואה וכו' וכו'. אנחנו דיברנו והצענו לראות את זה קצת אחרת. יצאנו שבא זכריה היא באמת עם גישה שונה. ואם כל הנביאים שואלים את עצמם, איך אני מצליח להוציא את העם מהריבוע שלו, איך אני גורם לאנשים להיכנס לתהליך חדש, אז אומר זכריה, אני אראה לאנשים, אני בעצם מייסד דמיון מודרך. מיכל, את לא שומעת אותי? רגע, אתם שומעים אותי? אהרון, אני רואה אותך. אתה שומע אותי? שומעים. אבל לא רואים אותך. שומעים פה, הכל בסדר. שומעים ולא רואים. תכתבו או תגידו מי שיש בעיה. רואים אותך. אומר זכריה, אני אעשה לכם דמיון מודרך. אני רואה פה מישהו מרים יד, לא צריך להרים יד, תפתחו מיקרופון, הם לא נעולים. אני שומע ורואה. כן, אברהם גלילי, אתה מרים יד, מוזמן לדבר. כן, שומעים ורואים. שומעת ורואה. אני שומעת ולא רואה, אני רואה את טובי. חוויה אחרת לגמרי. והחוויה הזאת דורשת מהקוראים לנסות להבין מה קורה פה. אז התמונה הראשונה, אם אתם זוכרים שראינו בפרק א', מציב זכריה מול שומעיו סוסים, בכל מיני צבעים, סוס אדום וסוס אדומים, סרוקים ולבנים. מי שיקשיב לרב יואל בן נון, הוא אומר, הצבעים הללו הם צבעים שמתאימים לזריחות ולשקיעות, והם מסתכלים פה על הכיוונים, מדובר על זריחה. אני חושב שזה מאוד יפה, ואני חושב שגם אם לא נגיד שזו זריחה, אז זו זריחה. כי שפע צבעים שכזה מוציא אנשים מהחוויה האפורית שלהם. אז זו זריחה. כן, גם אם לא נגיד שיש פה זריחה, יש פה סוסים. סוסים זה מספיק מלהיב, בלי שנהפוך את זה לזריחה.
יש פה שפע של צבעים, סוסים, תנועה, וזה מתחיל להניע... הבנתי את הבקשה. אני אחבא מיקרופונים. כן. והתקווה היא שזה יתחיל להניע איזושהי תנועה נפשית אצל האנשים, להוציא אותם קצת מהקיבעון שבו הם נמצאים. אז זה היה פרק א'. בפרק ב', אחרי תמונת הסוסים, היה לנו את תמונת הקרנות. מה זה תמונת הקרנות? אנחנו רואים שם ארבע קרנות, יכול להיות שזה קרנות ניגוח, זה משהו אלים שמסמל את הגויים שבאים להקות בישראל, ואל מול הקרנות הללו מגיעים ארבעה חרשים שמסלקים את הקרנות הללו, מנצחים אותם. אז אם היינו בסוסים שהבטיחו לנו עתיד חדש, אז זה גם מקבל פה איזשהו פן מעשי, הגויים מאיימים עליכם, אל תדאגו, הנה, יש לנו חרשים משלנו, הם יטפלו בכל הקרניים הללו. זאת הייתה התמונה השנייה. אם עוברים לתמונה השלישית, אז היה לנו, אז כן, ראינו את פרק ג', ראינו את, בפרק ב', התמונה השלישית, המיוחדת מאוד, היא האיש ובידו חבל מידה. והאיש ובידו חבל מידה בא למדוד את ירושלים. ואז רץ אליו מלאך ואומר לו, עצור, לא צריך למדוד, כי פרזות תשב ירושלים מרוב אדם ובהמה בתוכה. לא צריך למדוד, כי אין למה למדוד. ממילא הגבולות ייפרצו. וחומה, אני אהיה לה נאום השם חומת אש סביב. יש פה תמונה של פריצת הגבולות, פריצת המקום. וצריך כל הזמן לראות את התמונה הפנטסטית הזאת אל מול ההווה. ומה יש בהווה? בהווה יש את העולים הללו שעלו בעקבות הצרת כורש, באו ונשקו את האדמה, ואחרי שנשקו את האדמה ראו שלא קורה שום דבר. ולא זז כלום, ולא בא להם, ואין חשק, ואין אמונה. אין אמונה שמשהו פה יצמח. ולכן אנשים יושבים בבית, ולא עושים כלום. וזכריה בא ומפנטז איתם. הוא מציג להם את התמונה הזאת של ירושלים חסרת גבולות, ובעצם אומר להם בין השורות, זה יכול להיות ככה. אל תקנו את הסיפור הזה שאי אפשר לשנות. זה יכול להיות אחרת. אנחנו ממשיכים, עד פה בעצם היינו בשבוע שעבר, אנחנו ממשיכים. אנחנו בפרק ג'. אוקיי. ויראני, פסוק א', ויראני את יהושע הכהן הגדול, עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו לסתנו. יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך השם, ולידו, על ימינו, עומד המלאך המקטרג. סליחה, לא הצגתי מסך עומדים פה. נראה לי שכן ניסח. רגע. עכשיו אתם רואים את המסך שלי? רגע. כן, עכשיו... רואים. אוקיי, אוקיי. סליחה, אני כל הזמן דיברתי בהנחה שאתם איתי בפסוקים. עכשיו אתם איתי בפסוקים. אז עד הצגתי את פרק א' וב', אנחנו בפרק ג'. זה בסדר גמור. יראני השם, פסוק א', ויראני את יהושע הכהן הגדול, עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו לסתנו, יש לנו מעין תמונה של משפט. השטן הוא הקטגור, יהושע, הכהן הגדול, עומד לפני מלאך השם. פסוק ב', ויאמר השם אל השטן, יגער השם בך השטן, ויגער השם בך הבוחר בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש. מה זה עוד מוצל מאש ומי הוא העוד שמוצל מאש? איך אתם מבינים פה? מי עוד מוצל מאש? ומה זה יהושע. עוד? יהושע. אתם מוזמנים במיקרופון, בצ'אט, במקל ובסרגן, מה שבא ליד. יהושע, הכהן הגדול. אלה הערות טכניות חשובות. אני חושבת אלה שחזרו לירושלים. אוקיי. אז מה זה עוד מוצל מאש?
החוזרים לירושלים, המעט שחזרו לירושלים. אנחנו מכירים את זה, זה נכנס לעברית שלנו. מה זה אוד מוצל מאש? שפלטה שנמצאת בירושלים. מה זה אודים השנים? מה זה אוד? זה גחל. אולי בית המקדש הוא האוד. טרה, כן, את מדברת, אבל לא שומעים אותך. מדוע? אנשים שחזרו. רגע, רגע, אחות שעוד דיברתי ואני לא שמעתי, כי הייתי על השתק. סליחה, מישהו אומר משהו? הפליטים שחזרו. פליטים שחזרו. שארית הפליטה, כן. שארית הפליטה, נכון? אלו הביטויים שאנחנו משתמשים היום. אוד זה גזיר עץ. אוד מוצל מאש, אתה מוציא מתוך האש גזיר עץ שכבר התחיל להישרף. אולי הוא מדבר על בית המקדש, על ירושלים. אפשרות אחת, אבל יש ניצולי שואה, ניצולי שואה. כן, אבל אם אנחנו חושבים, נכון, אז על מי מדובר פה? מי הוא האוד המוצל מאש? יהושע הכהן הגדול. יהושע הכהן הגדול, ודאי. ואז זה מעניין, כי השטן בא ומקטרג על יהושע הכהן הגדול. למה הוא מקטרג? כנראה יש על מה לקטרג. איך אני יודע שיש על מה לקטרג? גם מההמשך, כן? הוא היה לבוש בגדים צועים, ועומד לפני המלאך, ויען ויומר אל העומדים לפניו, הסירו הבגדים הצועים מעליו, ויומר אליו, ראה, העברתי מעליך אבוניך. כלומר, הוא מלא אבונות יהושע הכהן הגדול. והשטן אומר, הוא מלא אבונות יהושע הכהן הגדול. ומה אומר הקדוש ברוך הוא אל מול הכתרוג של השטן? איך אלוהים מחלץ את יהושע מהכתרוג של השטן? מתאר אותו. מה הוא? מתאר אותו. הוא אומר לו, לפחות... אבל שהוא מתאר אותו, הוא סותם... מלביש אותו במחלצות, במקום הבגדים, במקום הבגדים המלוכלכים. זה אחרי. אבל הוא עוד לפני כן סותם לשטן את הפה. אבל יש פה... סותם לשטן את הפה. באיזה נימוק? יש פה... העברתי מעליך עבורך. לא, זה שוב אחרי שהוא סותם לו את הפה. כן, שרה, מה את אומרת? יש פה תנאי, בפסוק... לא, אבל גם התנאי הוא רק אחרי, רגע, רגע. אני אומר, הוא אומר... תכי רגע מההמשך, שרה. הקדוש ברוך הוא גורר בו. למה? למה הוא גורר? הוא אומר לו ככה, עזוב אותו, הוא מסכן. בדיוק, לא מתעסקים עם ניצולי שואה. זה מה שהוא אומר לו, זו מידת הרחמים, זה לא מידת הדין. הוא בא ואומר לו, אני יודע את כל מה שאתה אומר. אבל זה אוד מוצל מאש, לא נוגעים בו. על מה בדיוק הוא מוצל מאש, מה בדיוק קרה שם, בעקבות איזה חורבן, לא לגמרי ברור. אבל ברור שבעצם דברי אלוהים מאשרים את דברי השטן וסותרים אותם בו זמנית. הם אומרים, אכן המצב על הפנים. המצב על הפנים. אם עד עכשיו דיברנו על איך שירושלים נראית, והרגשנו איך שירושלים נראית דלה, מסכנה, אי אפשר לראות אותה בכלל כחסרת גבולות וכל התיאורים הפנטסטיים של זכריה. עכשיו עוברים אל המישור האנושי. לוקחים את נזר האדם, כן, אנחנו תכף יום כיפור, מתארים את הכהן הגדול, איך הוא נצר של נצר, מאדם הראשון, וכל התיאור המופלא, ומה נהדר, מראה כהן גדול. קיצור, פסגת האנושות, הכהן הגדול, הוא עומד לפנינו ומשקף כל כך טוב את המצב האנושי של האנשים באותה תקופה. בגדים צועים, מלאי אבונות. ושוב, האנשים אומרים, נו, מה, מפה יצא משהו? אם הדבר הזה תקים מדינה? ובא הקדוש ברוך הוא ועושה מטמורפוזה. הרי פה המשל והסמל והמסומל הולכים ממש ביחד, נכון? הוא אומר, ראה, העברתי מעליך אבוניך ואלבש אותך מחלצות. זה משפט אחד שבחצי הראשון משל, בחצי השני במשל, נכון? פעם הבגדים זה משל לחטא ואבון, ואומר, והעברתי מעליך, אבניך הוא ישר מדבר על הנמשל. כלומר, ברור לנו שכל המשחק פה עם הבגדים, זה משל. הבגדים הם מטאפורה כל כך כבר שחוקה, נכון, למצבו של האדם, לאורך כל התנ"ך וכל הספרות. וגם זה אינטואיטיבי, שהבגדים הם מסמלים את האדם.
ואם האדם מחליף בגדים, אז משהו בו יתחלף, כן? איפה זה בולט מאוד? באיזה סיפורי מקרא מאוד בולט השימוש הזה בבגדים? יוסף הצדיק. יוסף, אני חושב, זה הכי בולט, אתה צודק. יוסף עובר שינוי על גלגול, על גלגול, על גלגול, על גלגול, מלהיות הילד הטוב של אבא עד להיות משנה למלך, והגלגול הזה בא לידי ביטוי בזה שכל פעם מחליפים לו בגד. נכון? האחים מחליפים לו בניאל. בגד. כפר, ועוד פעם כשהוא יוצא מהכלא, נכנס לכלא. כן, אלכס. יכול להיות, אלוהים מתכוון שיש לו חטאים חיצוניים, לפנים הוא טהור, אני חושב. שמה אותם? שזה לא בעיה בגדים, אפשר להחליט בגדים, אבל בפנים הוא בסדר, הוא טהור, אני יודע בפנים. מה בן אדם, לא צריך להתחיל... אתה רבי... זה בגדה. דורש בשבחם של ישראל. אני חושב שהפשטות היא שיש אבוניך, אבל אני מוחק אותו. אבל כמו שהעירה נדמה לי שרה, יש תכף תנאי. בואו נראה את ההמשך. ואומר פסוק ה', ישימו צניף טהור על ראשו, וישימו הצניף הטהור על ראשו, וילבישו בגדים, ומלאך השם עומד. אגב, העמידה היא בולטת בפרק הזה, נכון? יהושע עומד לפני מלאך השם, השטן עומד על ימינו לסתנו, ומלאך השם עומד. יש פה חוויה מאוד סטטית. בואו נמשיך. ויד מלאך השם ביהושע לאמור, כה אמר השם צבאות, רגע, על הטקסט, כה אמר השם צבאות, אם בדרכי תלך, ואם את משמרתי תשמור, וגם אתה תדין את ביתי, וגם תשמור את חצריי, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. אז קודם כל נחמד, אנחנו כל הזמן עומדים, אבל פה יש תנועה של הליכה. אתה תלך בין מלאכים. ושוב נמתח לנו קו ארוך ארוך, כן? בין המצב השפל של עכשיו לבין מה שאפשר, השמיים עם הגבול. אם תלך איתי, אתה תסתובב בין מלאכים. ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. שמען יהושע, הכהן הגדול, אתה וריך יושבים לפניך כאנשי מופת. המה, כינני מביא את עבדי צמח. מי זה עבדי צמח? אז מההקשר ומההמשך אנחנו מבינים שזה נצר לבית דוד, כלומר לצד השלטון הדתי, לצד הרשות הדתית, הכהן, יהיה גם מלך מבית דוד. מקימים לנו פה מדינה. הכל בפנטזיה, כי תזכרו איפה החבר'ה יושבים עכשיו, זה לא נראה מדינה. כינה האבן, אשר נתתי לפני יהושע, על אבן אחת שבעה עיניים, מה זה שבעה עיניים? זה לא שבע עיניים, זה שבעה עיניים, אולי שבעה פיתוחים. הנני מפתח פיתוחה נאום השם, ומשתיק את עוון הארץ ההיא ביום אחד, ביום ההוא נאום השם צבאות, תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תאנה, איזושהי פנטזיה. מה זה שבעה העיניים הללו, מה הם מסמלים? אז לא ברור. יש הערה יפה בספר של נוגה הרובני, טבע ונוף. חלות זה בריאה, שבעה ימים בריאה, ששעה ימים אחת בונה. רואים את המספר שבע, נכון? זה הוא ראה, הוא ראה הכל, הוא בנה, שבעה ימים. אז אומר, הוא מביא בשם נוגה הרובני, שהשבעה עיניים הללו זה סמל לעבדי צמח. כמה אותיות יש בעבדי צמח? 1, 2, 3, 4, 5, 7 אותיות. כמו ששרים במאוס צור, שבעה רואים בסוף. שבעה רואים יש לנו במקום אחר, והקימותי עליו שבעה רואים ושמונה נסיכי אדם, זה ראינו לא מכבר. אולי זה שבעה רקיעים. תראו, שבעה זה אינסוף. הכל שבעה. לא קיימא. אם הקדוש ברוך הוא מסתכל... אז בפרק הבא יהיה לנו קצת איזה שבעה עיניים, שבע עיניים. אז עברנו מהמרחב הגיאוגרפי אל המרחב האנושי, האישי. אנחנו מגיעים לפרק ד', וישוב המלאך הדובר בי ויראני כאיש אשר יאור משנתו, ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי מנורת זהב כולה וגולה על ראשה, גולה, מסבירים הפרשנים, כמו גל, גן נעול אחותי קלה, גל נעול מעיין חתום,
גל זה עיין. אז אולי הגולה הזאת זה מעין משפך כזה. וגולה על ראשה ושבעה נרותיה עליה, שבעה ושבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה. שוב אנחנו נכנסים ליצירת אומנות. שוב אני רוצה שתדמיינו את זכריה מגיע לירושלים, מעמיד קנבס גדול במרכז העיר, ומתחיל לצייר. הוא מצייר מנורה עם שבעה קנים, ועל כל שבעה עוד שבע כאלה, עוד שבע מוצקות לנרות, שבע משפחים כללו, כאלו. ושניים זיתים עליה, אחד ממין הגולה ואחד על שמאל. תמונה גדולה. ואן ואומר אל המלאך הדובר בי, למור מה אלה אדוני? ויען המלאך הדובר בי ויאמר אליי, הלא ידעת מה אלה? ואומר לו אדוני. ויען ויאמר אליי, למור זה דבר השם אל זרובבל, למור לא וחיל ולא וכוח. כי אם ברוחי אמר השם צבאות. מי אתה הר גדול לפני זרובבל למישור, והוציא את האבן הראשה תשועות חן חן לה. תסבירו לי מה הקשר בין המראה של המנורה לבין המשפט המכונן הזה, לא וחיל ולא וכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבאות. מה זה קשור? איך זה נובע מהתמונה של המנורה? המנורה מסמלת אור, רוח. אז אני מסכים, נכון? יש פה זיתים ושמן ואור, והאור מסמל רוח. מי מאיר את ההערה המעניינת הזאת? טעיתי. מה שאמרתי קודם בשם נוגה ראובני, זה לא נוגה ראובני, זה דעת מקרא. נוגה ראובני אומר פה דבר. נוגה ראובני אולי אומר... אולי עוד משהו. אולי המנורה מסמלת אולי את בית המקדש, אולי את הנוכחות של... אלוקים או משהו... כן, כן, אבל זה ממשיך את מה ששרה אומרת. זה הרוח. את אומרת כי המנורה היא מנורת המקדש, כן. אני אומר, מה נוגה ראובני מאיר פה בשם אביו? תספרו, לא בחי, לא בכוח, כי ברוחי. שבע. השבעה נרות הללו מסמלים את המשפט. הוא מתאר את זה מאוד יפה, כאילו על כל קנה... כתוב מילה, לא בחיל ולא בכוח, אבל זה לא יעבוד בלי מה ששרה אומרת, שהמנורה עצמה... הוא רומז כאן על שני המנהיגים של כן. שיבת ציון. זה שני הזיתים מימינה שיופיע ממש בהמשך הפרק, ופה יש דברים מאוד מעניינים על הזיקה בין הפרק הזה לבין סמל המנורה, סמל המדינה. אבל אני עוד לא הגענו לסוף הספר, שאמרנו שבפרק ח' הוא מסתיים, יש לנו עוד פרק ה' תמונה על מגילה אפה, ועוד נשים מעופפות, ואנחנו חותמים את המראות שוב פעם בסוסים. אנחנו תכף נקרא את זה, אבל למה אני אומר את זה כבר עכשיו? כי אם קראתם את הפרקים, די ברור בתחושה שבמרכז המראות נמצאת המנורה. המרכז הזה הוא לא בהכרח מתמטיקה, אבל תכף אני רוצה לראות מי שכן אומר, מתמטית הוא באמצע, או עיצובית הוא באמצע. אני אומר, גם אם לא תספרו מספר פסוקים ימינה, מספר פסוקים שמאלה, וייצא בדיוק באמצע, ברור שזה המרכז. זה המרכז, והקצוות הם גם כן לגמרי ברורים, יש לנו סוסים בהתחלה וסוסים בסוף. אני רוצה להראות לכם, הזכרתי אני חושב בשבוע שעבר את המאמר של רבי יואל בן נון, אז יש לו מאמר ארוך, אבל תראו איך הוא מתאר את המראות הללו. לפי הספירה שלו, יש שבעה מראות. אני אומר שלפי הספירה שלו, כי כל אחד סופר אחרת. יש מי שיגיד שיש פה, אני לא יודע אם צריך להגיד שמונה או שמונה, מה זה המראות, מה היחיד של מראות, מראה או מראה, אז אני לא יודע. נניח פעם אני אגיד ככה, פעם ככה, בכל מקרה, אצלו יש שבע מראות. אצל הרב יואל בן נון, ותראו איזה יופי, זה עובד יופי. מראה סוסים בהתחלה, מראה מרכבות וסוסים בסוף. באמצע, יהושע והמנורה. אפשר לספור אחרת ולהגיע לשמונה ולעשר, וגם אצלו לא כל כך ברור מה הקשר בין זה לבין זה ובין זה לבין זה, אבל אני חושב שכן אפשר להסכים, בין אם נקבל את הסרטוט הזה ובין אם נקבל משהו אחר, שיש לנו סוסים, שמקיפים את המראות, זה ברור לגמרי, זה אין ספק. ואני חושב גם שדי ברור שבמרכז נמצאת המנורה,
שנושאת עליה אמירה מאוד מעניינת. לא בחי ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם. עכשיו בואו שוב, אנחנו אמרנו שאנחנו מסתובבים במוזיאון. אז אנחנו גם מתבוננים בכל תמונה בפני עצמה וגם בתערוכה. אז יש לנו תערוכה, שאת התערוכה מסובבים סוסים, ובאמצע מנורה שאומרת לא בחי ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם. מה המסר האומנותי שעולה מפה? תפענחו את, את התמונה הזאת. סוסים, דביב? כן, מיכה, לא שומעים אותך. הסוסים מסמלים כוח, צבא, כוח. והמנורה מסמלת את הרוח. שוב, אז לא בטוח שמעתי מההתחלה. הסוסים זה כוח. כן, והמנורה זה רוח. לא יודע, תורה, אין פה את המילה תורה, אבל... לא, לא, מנורה, מנורה. מנורה, סליחה, אוקיי, בדיוק. אז יש פה בעצם איזשהו ניגוד. כי סוסים, יש להם כמה משמעויות לסוסים, אבל סוסים ומרכבות, בין השאר, מבטא כוח, עוצמה. וזו השאיפה של אנשים בכלל, ובטח של מיעוט שמוחלש. ובא זכריה, וא' כן מפנטז על כוח ומביא לנו סוסים, אבל במרכז הוא בא ומביא לנו את האמירה החזקה הזאת, שאומרת, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם. אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים, יש פה את ה... כמו ש... משה העיר. תיאור שני המנהיגים, כן, שני הזיתים, מתארים את שני המנהיגים, ידי זרובבל ייסדו את הבית, ייסדו את הבית הזה, וידיו תבצענה, וידעת כי על שם צבאות שלחני עליכם, כי מי בז ליום קטנות? שוב, אנחנו דרך השלילה, אנחנו מבינים את המצב, יש יום קטנות, ובזים ליום קטנות, וזכריה מנסה להעביר אותנו מיום קטנות, אל האפשרות של יום גדול שיהיה בעתיד. איפה את רוצה לראות את גשר? מה אתה אומר? ביאליק משתמש בזה. סליחה, במה? הוא אומר, ביאליק משתמש בביטוי כי מי בז ליום קטנות בברכת עם. נכון, ברכת עם, נכון, נכון, נכון. שיש שם כמה וכמה זכריה בברכת עם שלו. נכון. אנחנו ממשיכים לפרק. פרק ה', בכל הספר המופרע הזה, בתמונות שלו, אז הוא הכי מופרע. הוא הכי מופרע והכי סתום בכל הספר הזה. בואו נראה את התיאור. ואשוב ואשא עיניי ואראה, והנה מגילה עפה. מרחפת, כן? ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, אני רואה מגילה עפה. אורכה 20 באמה ורוחבה 10 באמה. זה ענק, כן? כן, ומפרשים ידרשו למה דווקא הגודל הזה, מוצאים שזה מתאים לגודל של האולם של שלמה. אפשר לדרוש, אבל יש פה מגילה מאוד מאוד גדולה. ויאמר אליי, זאת העלה היוצאת על פני כל הארץ, כי כל הגונב מזה כמו הניקה, וכל הנשבע מזה כמו הניקה, הוצאתי הנאום השם צבאות, ובא אל בית הגנב ואל בית הנשבע בשמי לשקר, ולנה בתוך ביתו וחילתו ואת הצו ואת הבנם. התמונה מובנת, אבל היא מאוד משונה. זאת מגילה שוטר. היא מסתובבת ומרחפת, ומטפלת במי שנשבע לשקר, ומי שגונב, זה התפקיד שלה. תמונה ראשונה, עוד תמונה, פסוק ה'. ויצא המלאך הדובר בי ויאמר אליי, סנה עיניך וראה, מה היוצאת הזאת? ואומר מהי, ויאמר זאת היא האיפה היוצאת, ויאמר זאת אינם בכל הארץ. לא, לגמרי ברור, איפה זה כנראה נידה. כן, בואו נראה איך שטיינזלץ מסביר את זה, אבל יש פה הרבה הרבה פירושים. זה אומר עשירית העיפה. מה את אומרת? כן, יש לנו עשירית העיפה, נכון? על זה מדברים שזה מידה. ניקח את שטיינזלץ, אבל הוא אחד מיני רבים, זה מאוד מאוד סתום. אז הוא אומר, זה כלי מדידה גדול, ואינה מלשון עין, זה חושף את עינם או את אבונם, הוא מציע פה בכל הארץ. והנה, תעקבו אחרי המשל הזה, הוא משונה, והנה כיכר אופת ניסית, וזאת אישה אחת יושבת בתוך האיפה. אולי אפשר להבין את זה ככה. רואים פה את התמונה שמיכל בן חמו עירה?
היא מוצאת חן בעיניי התמונה הזאת, לא כי היא מבארת טוב את, מה שקורה פה, אלא כי אני חושב שהיא מבארת את החוויה. תכף נחדד את זה. בזוג ת' והעשה... האישה פה מסבלת כאילו מחשפה. כן, כמקובל. כמקובל בתרבות. נכון, אישה שטן, אישה מפתה, אישה יצר הרע. כן, זה לא פרק. אישה לילית. לילית וכדומה, כן. והנה כיכר עופרת נישאת, וזאת אישה אחת יושבת בתוך חיפה, ויאמר זאת הרשעה. אולי הכוונה הזאת המרשעת, כן? יכול להיות שזה המשמעות של רשעה פה. וישלך אותה אל תוך חיפה, וישלך את אבן העופרת אל פיה, ועשה עיניי, והנה שתיים נשים יוצאות ורוח בחנפיהם, ולהן הכנפיים כחנפי החסידה, ותיסנה את חיפה בין הארץ ובין השמיים. ואומר אל המלאך הדובר בי, אנה הן מוליכות את חיפה? ויאמר אליי, לבנות לבית בארץ שנער. הם זורקים את בבל. בבל? כן, עכשיו, אפשר, אני חושב שצריך לקרוא את זה פעמיים. צריך לקרוא כל משל כשלעצמו ולנסות להבין אותו, ואז להתייאש. ואז, קריאה שנייה, אני רוצה רגע להסתכל על התמונה הכללית. מה משותף פה לכל התמונות? השונות מאוד. התמונה הזאת של המגילה האפה וכל השאר. יש משהו שמשותף. מה המשותף? הכל בשמיים. הן מרחפות, בדיוק, הן מרחפות. אני רוצה להציע, ופה אתם יודעים, זו פרשנות חופשית, כל ה... אתה מסתובב במוזיאון, אתה עושה מה שאתה רוצה. אז אני רוצה להציע שהן נמצאות פה, חוץ מתפקידם המוגדר, לדבר על זה שצריך לסלק את הרשעה, אנחנו כבר בפנטזיה, לא רק על זה שיש לנו מדינה, אלא יש לנו גם משטרה מעופפת. כלומר, יש מדינה מסודרת, ויש מי שדואג לכך שהכל יהיה תקין, אבל קורה עוד משהו מבחינה חווייתית. היה לנו סוסים, ויש לנו תנועה, ועכשיו יש לנו גם כנפיים. משהו פה נפתח. מה שמנסה זכריה לעשות, זה קודם כל להוציא אנשים מהבית. כלומר, אנשים שדואגים רק, זה הישג מאוד מאוד גדול, וכמעט בלתי אפשרי, לקחת אנשים שדואגים למה יקרה בעוד שעה ולקחת אותם למוזיאון. זה, מי מעניין עכשיו מוזיאון? אם אתה מצליח להביא אנשים למוזיאון, אתה גורם להם להרחיב מאוד מאוד את האופק. כלומר, לא להתעסק רק בכאן ועכשיו. וזכריה עושה את זה, הוא מציב תמונות, ואומר להם, השמיים הם הגבול. הוא פותח את האופק. אני רוצה כמין אתנחתה, לקרוא שיר של רחל חלפי, שגם משחק עם הכנפיים. יש לה שיר אחר, נקרא אפקט החממה. היא מאוד פוחדת מאפקט החממה, אבל אל מול אפקט החממה, היא שמה את אפקט הפרפר. מה זה אפקט הפרפר? זה כולנו יודעים, נכון? מה הרעיון של אפקט הפרפר? אם פרפר מנופף כנפיים באונולולו, זה יכול לגרום ללא יודע מה, לצונמי בצד השני של העולם. שמין תגובת שרשרת. כותבת כך רחל חלפי. איפה תמצא דוגמה יותר טובה ממני של אפקט הפרפר שעדיין לא הוכיח את השפעתו? איפה? רשרוש שדוף, זיע זעיר, משהו כלומי כלומי כזה, מנסה, מנסה. אבל מה? אני מקווה. רפרוף כנף שקופה, חלש חלש ומקווה. אני מתפללת שאפקט הפרפר יגבר על אפקט החממה. שתנועת כנף כלילה, של תפילה, תגבר על הכוח המציף של קרחוני ענק. שחלקיק שנייה של כוונה מכוונת לכיוון הנכון, יגבר על קריאה איומה של לוחות טקטונים. ופנייה שקופה אל האל, תעצור מפולת מלחמה. כן, אני מוכרחה, מוכרחה להאמין שאפקט הפרפר יגבר. מה היא עושה פה? היא מתחילה מאפקט הפרפר, אבל תוך כדי השיר, האפקט הפרפר הופך למטאפורה, לכנפיים... ולנסיעת מבט. אני חושב שפסיכולוגית זה מה שרוצה זכריה לעשות. הוא מביא כנפיים והוא מספר סיפור על כנפיים, אבל תוך כדי, בתוך המסגרת הרחבה של הטיול הזה במוזיאון שלנו, הכנפיים כבר נוסעות אנשים קצת מעבר לקרקע. וזה מביא אותנו אל הפרק הבא. אל פרק הבא. ושוב,
ואשא עיניי, ואראה, והנה ארבע מרכבות יוצאות מבין שני הערים, והערים הרי נחושת. במרכבה הראשונה סוסים אדומים, ובמרכבה השנית סוסים שחורים, ובמרכבה השלישית סוסים לבנים, ובמרכבה הרביעית סוסים ברודים עמוצים. ברור לכם שסגרנו מעגל עכשיו, נכון? זה המראה האחרון. התחלנו מהסוסים בכל מיני צבעים, ואנחנו גם סוגרים בסוסים בכל מיני צבעים. וען ואומר אל המלאך הדובר בי, מה אלה אדוני? ויען המלאך ויאמר אליי, אלה הברוכות השמיים יוצאות מהתייצב על אדון כל הארץ, אשר בה הסוסים השחורים יוצאים אל ארץ צפון, והלבנים יצאו אל אחריהם, והברודים יצאו אל ארץ תימן, והמוצים יצאו ויבקשו ללכת להתהלך בארץ, ויאמר לכו יתהלכו בארץ, ותתהלכנה בארץ. המון תנועה יש פה, נכון? המון תנועה סוסית שכזאת. ויזעק אותי וידבר אליי לאמור, ראה היוצאים אל ארץ צפון אשר הניחו את רוחי בארץ צפון, כי מצפון הכל הולך להתחיל. ומה הולך להתחיל? וידבר השם אליי לאמור, לקוח מעת הגולה, קח עטרות, ותניח בראשו של יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, ואמרת אליו לאמור, וכה אמר השם צבאות לאמור, הנה איש צמח שמו, ומתחתיו יצמח, ובנה את היכל השם, וכו' וכו' וכו', והנבואה הולכת ומנבט לנו עתיד גדול של ממלכה, כהונה, כל מה שצריך. יש לנו בעצם עכשיו את כל המוזיאון לפנינו, ואני רוצה רגע לאסוף את התמונות, ומשם לראות איך זכריה לוקח אותנו אל פרקים זין חטא שיסיימו לנו את הספר. יש לנו תמונות לאורך כל הרחוב של ירושלים, ואת התמונות הללו סובבים סוסים. הסוסים מסתובבים מסביב, הכנפיים למעלה ובאמצע המנורה. זה מעשה אומנות שכולו נמצא בתוך תנועה, וכולו איזושהי קריאה לתנועה. אני רוצה שוב להתבונן בתמונה הזו דרך עוד שיר, של משוררת גדולה שלנו, דליה רביקוביץ', שכותבת שיר שנקרא כישופים. ניקח כמה דקות כדי ניתוח קל של השיר הזה. כותבת כך: היום אני גבעה, מחר אני ים, כל יום אני טועה כבער של מרים, כל יום אני בועה, עובדת בנקיקים, בלילה חלמתי סוסים אדומים, סגולים וירוקים, לבוקר הקשבתי פכפוך עד אין קץ, קשקוש של תוקים. היום אני שבלול, מחר אני עץ, רם כתמר. בואו ננסה להבין מה קורה פה. נתחיל פרוסה. מה החוויה של הבית הראשון? היום אני גבעה, מחר אני ים. כל יום אני טועה כבער של מרים. כל יום אני בועה, עובדת בנקיקים. מה החוויה שיש בבית הראשון? החילוף. א', חילוף, מה עוד? השתנות. מטמורפוזה. זה ממש סוריאליסטי. לי זה מזכיר את התמונות של דלי. נכון, זה סוריאליסטי, אבל זה לא רק סוריאליסטי. יש פה גם אמירה, כן. אבל מה שכאן... אחד קשר לשני, כל העולם אחד. יכול גם... כל עולם אחד. אחד, כמו אלוהים אחד, כל עולם אחד. כל אחד... תלוי לשני, תלוי לפרפר, זה אמת, זה מוגעי. מה של לילי? סגרת את המיקרופון? אני פתחתי לך, רגע. למי? לא, מיכל, אני רוצה שמיכל תדבר, והיא גם רוצה לדבר, אבל... אז מי מדבר עכשיו? אני מדברת? את, פשוט הייתי מיקרופון. בסדר. לי נראה שכאן הנושא שחבוי מתחת לכל ה... זה המים. היום אני גבעה, מחר אני ים, אבל ים, באר של מרים, בועה עובדת בנקיקים. מים נסתרים. מים... נכון. מים נסתרים, אבל... הבעיה שחורזת את הבית הראשון. נובעים. שמים? הם נובעים, הם לא נראים. אבל הם נבעו. יש להם מטרה, יש להם, כבאר של מרים, יש להם מטרה, ואנחנו יודעים שמים זה דבר מאוד חיוני, מים תורה, מים
מה אם זה הרבה מאוד דברים חיוביים? בלעדיהם אי אפשר. כן, עוד מישהו רצה להעיר? כן. היא הולכת לאיבוד, הכל הולך פה לאיבוד. כן, אני חושב שקשה להתחמק מזה, נכון? בבית הראשון, הנה גרשון ושרה כתבו בלבול, יש פה תחושה קשה. היום אני גבעה, מחר אני ים, כל יום אני טועה, כבער של מרים. עובדת. עובדת בנקיקים. יש פה חוסר יציבות, שהיא גם קשורה למים, כמובן. הבאר של מרים פה, שנעה ונדה ואין לה מקום. זה פירוש מאוד מעניין על באר של מרים, נכון? באר של מרים יש לנו תמיד בהקשר חיובי. אבל פה היא אומרת, אני אישה בלי, בלי מקום. אני טועה כבאר של מרים. כל יום אני בועה, עובדת בנקיקים. אני תכף אחזור לסוסים שלנו, אבל בבית השלישי, רביעי, חמישי, אני שומע קול קצת אחר. לבוקר הקשבתי פכפוך עד אין קץ, קשקוש של תוקים. היום אני שבלול, מחר אני עץ רמקה תמר. אתמול אני הייתי כוך, היום אני צדפית. יש חוויה אחרת, נכון, בבתים הללו? יש תקווה. יש תקווה, יש עוצמה. היום אני שבלול, מחר אני עץ. אתמול אני כוך, היום אני צדפית. יש פה התעצמות. מה גרם לשינוי בין הבית הראשון לבתים האחרונים? החלום. החלום על הסוסים. החלום. החלום על הסוסים, נכון? ולמה חלום על סוסים גורם לשינוי הזה? כי לסוסים יש הרבה כוח. סוסים בדיוק. דליה רביקוביץ'. מה שאמרת עכשיו, כן, משה? דליה רביקוביץ' הייתה חולת נפש. וזה מתבטא כאן בשיר בצורה ברורה לגמרי. כל החוויות של טלטלה נפשית עמוקה. נכון, אבל הרבה פעמים דרך חולי נפש אתה יכול ללמוד הרבה על הנפש. ואחד הדברים שאנחנו פה לומדים... אתה רופא, פסיכולוג. שיש כוח מרפא לתמונה של עוצמה. זה בעצם השיר הזה הוא ביאור על ספר זכריה. זה מה שרוצה לעשות זכריה. אל מול תחושה של חוסר יציבות, של חוסר בסיס, של אובדן, הוא מביא סוסים. זה מה שהוא עושה. כל כך שונה מנביאים אחרים. הוא אומר, בואו נחשוב סוסים. זה ממש, הוא לקח את העם לטיפול בו. לטיפול בדמיון, לטיפול באומנות. אתה אומר שהיו לה בעיות נפשיות, וגם לעם יש בעיות נפשיות. אז צריך לקחת אותו לטיפול. גם בתנך יש משוגע איש הרוח. בדיוק, אבל בוא נאמר שרוב אנשי הרוח לא היו משוגעים מספיק. הם היו סטנדרט בעיני זכריה. הנביאים הראשונים, מה שהוא קורא, באו ודיברו ואמרו, תעשו ככה יהיה ככה, לא תעשו ככה יהיה ככה. זה לא, אף אחד לא הקשיב להם. והוא מאמין ומקווה שאם הוא יפעל אחרת, ייקח אותם למטפל באומנות. היום יש טיפול בסוסים, הוא עושה להם טיפול בסוסים. הוא בא ומראה להם סוסים, ומנסה שיחלחל אל האנשים החוויה הזאת. הוא מראה להם סוסים. הוא מראה להם גם את התמונה הזאת של הכנפיים. הוא גם אומר להם לא בחיל ולא בכוח. ואז אתה מקבל כוח וגם רוח. הוא מנסה דרך מסכת תמונות ותנועה בין תמונות, לתת להם כוח של סוס. לתת להם כוח לדהור. בואו נראה לאן זה מתגלגל, זה מאוד מעניין. אנחנו בפרק ו' ואנחנו עוברים לפרק ז'. ויהי בשנת ארבעה לדריווש המלך, ויהי דבר השם אל זכריה בארבעה לחודש התשיעי בכסלו, וישלח בית אל שר עצר ורגם מלך ואנשיו לחלות את פני השם, למור אל הכהנים אשר לבית השם צבאות ואל הנביאים למור. בחודש החמישי, ינזר כאשר עשיתי זה כמה שנים. עכשיו, אני שוב רוצה לקרוא את המשפט הזה פעמיים. אתה יכול לקרוא את המשפט הזה כאילו הוא כתוב באיזשהו שוט. והוא שואל, טוב, עכשיו אנחנו פה במצב כזה וכזה, באמצע בניין של בית המקדש, שנתיים אחרי שהתחלנו, שנתיים לפני שמסיימים בערך, האם לצום? שאלה הלכתית. האם צריך לצום בתשעה באב, שכבר אנחנו בונים בית מקדש? כן, וזאת שאלה הלכתית טובה. אבל אני צריך לקרוא את זה גם בהקשר של רצף הפרקים.
ובהקשר של רצף הפרקים, מה עושה זכריה? מראה לנו פנטזיה שלמה על עתיד ורוד שמצפה לנו. עכשיו באים אנשים ואומרים, טוב, מאוד יפה מה שאתה אמרת לנו. עכשיו תגיד לי, לצום או לא לצום? כלומר, למה יעשה? במצב הנוכחי, תגיד לי. התקדמנו מספיק? זה בעצם לבוא אל הנביא ולהגיד לו, טוב, באמת, כל הכבוד על התערוכה שהבאת פה, כל הכבוד על החזון הגדול. אבל בוא נדבר תכלס. האם צריך לצום או לא צריך לצום? וכשמביאים אותו אל התכלס, אז הוא חוזר להיות נביא של תכלס. ואז אומר להם זכריה, אומר להם כך. ויהי דבר השם צבאות אליי לאמור, אמור אל כל עם הארץ ואל הכהנים, לאמור כי צמתם וספות בחמישי ובשביעי ודי 70 שנה, הצום צמתוני אני. במילים אחרות, אני ביקשתי מכם את הצומות האלה, זה כנראה הלכה שצמחה בעם, לא אני ביקשתי. ואם בא לכם לאכול ולשתות, מה אכפת לי? אתם אוכלים, אתם שותים. מה כן חשוב לי? הלא את הדברים אשר קרא השם ביד הנביאים הראשונים, ביות ירושלים יושבת ושלווה, והרי הסביבותיה והנגב והשפלה יושב. עכשיו זה מקסים, כי יש לנו פה עוד סגירה. אם אתם זוכרים איך נפתח הספר מזמן, זה היה, בפרק א', גם דיברנו על הנביאים הראשונים, ועל זה שאמורים לשמוע על הנביאים הראשונים. אז תראו איזה מבנה יפה יש בספר זכריה. הקצוות הם הקריאה שלו לשמוע לדברי הנביאים. בפנים הוא אומר, טוב, אבל אני יודע שאתם לא מקשיבים לנביאים, אז אני אעבוד אחרת. ואז בפנים יש לנו את הסוסים. הסוסים הם הדרך להגיע לאותה תוצאה שאליה ניסו הנביאים להגיע. אז הוא אומר להם, אז אתם יודעים, אחרי כל התמונות הללו, מה שבסוף צריך לעשות זה להקשיב לנביאים. זה להקשיב לאמת ושלום, שפטו בשעריכם וכו' וכו'. ואל תהיו כאבותיכם שלא הקשיבו, וכל מה שהוא אומר פה, ויהי דבר השם אל זכריה לאמור, כה אמר השם צבאות, משפט אמת שפוטו, וחסד ורחמים עשו איש את אחיו, וכו' וכו' וכו'. אחרי שזכריה ירד לקרקע, והפסיק לדבר על סוסים, ודיבר תכלס, מגיע הפרק המופלא הבא, מהמופלאים שבפרקי התנ"ך, אם מותר לתת ציונים. ויהי דבר השם צבאות לאמור, כה אמר השם צבאות, קינאתי לציון קנאה גדולה וחמה גדולה קינאתי. כלומר, אני דורש מכם דרישות, כמו שאמרנו בפרק הקודם, תעשו משפט וחסד. אבל אני רוצה לחזור לירושלים. אמירה ראשונה, כה אמר השם קינאתי לציון. כה אמר השם, שבתי אל ציון ושכנתי בתוך ירושלים. כן, שוב, אם אני חוזר להתחלה, הוא אומר להם בפרק א', לכן, אומר, שובו נע מדרכיכם הרעים. שוב, הקריאה הזאת, שובו אליי. בפרק ח', הוא אומר להם, שבתי לציון ושכנתי בתוך ירושלים, ונקראה עיר האמת, וכו' וכו' וכו'. ואז מגיע הכה אמר השלישי. ורגע אחד, נעלם לי פה הסרגל, ואז אני לא רואה את הפנים שלכם. בואו נראה אם אני מצליח להחזיר אתכם. עוד ישבו זקנים וזקנות. כן, כן. עוד פסוק כל כך יפה. עכשיו אנחנו שוב נשתף מסך. ושוב נעלמתם לי. רגע אחד. שנייה. את זה נעלה כמה שאפשר. וננסה פעם נוספת. אין לי מזל. טוב, לא נורא. לא, זה בגלל שבצעק. לא, לא, מצאתי אתכם, הורדתי יותר מדי אתכם למטה. עכשיו הכל בסדר. מה את אומרת? בסדר, רציתי להסביר למה אתה לא רואה אותם. כה אמר השם צבאות. עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. ואיש משענתו בידו מרוב ימים. ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. עכשיו זה כל כך יפה.
מפני שקודם כל זה שוב זכריה שיודע לתאר תמונות, נכון? כל הספר הזה הוא תיאר לנו תמונות, על סוסים, ועל איש ובידו קנה מידה, ועל נשים עפות בתוך איש. אז גם עכשיו הוא מתאר תמונה. אבל עכשיו התמונה הזאת היא לא תמונה של דלי, כמו שאמרת, מיכל. זו תמונה הכי ריאליסטית בעולם, הכי ממשית של בעולם. הוא פשוט מסתכל על רחוב נורמלי. איך נראית מדינה נורמלית? עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואפילו הוא מספק לנו תמונה, איש משענתו בידו, זה ממש לסרטט את הרחוב. איש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. בדקתי, יש שלוש פעמים בתנ״ך ילדות. עוד שני מקומות נוספים הם לא סימפטיים, כן, מתוך השלושה מקומות. אבל רק פה יש לנו התבוננות בילדים וילדות. להסתכל עליהם. ודרך תמונת הילדים וילדות אנחנו חווים מדינה נורמלית. ואם אנחנו לוקחים את שני הקצוות של זכריה, מה עושה פה זכריה? הוא מתחיל בתחילת הספר עם עם שאומר, מה? מפה תקום מדינה? וכדי לשחרר אנשים מהקיבעון הזה, הוא לא רק אומר להם אפשר, הוא מראה להם משהו מושלם, פנטזיה מוחלטת, משהו שהוא בכלל מעבר לממש. אחרי שאתה משחרר אנשים מהקיבעון, אז אתה יכול להגיד להם, אם תרצו, אין זו אגדה. ואז אתה יכול להגיד להם, אם תצאו מהקיבעון, אז הנורמליות יכולה להיות פה. אם תחשבו פנטזיה, אולי תגיעו אל הנורמליות. אם תחשבו מעבר לנורמלי, אולי תגיעו אל היומיומי. ואז זכריה פה ממש מתפקד על תקן הרצל, שבא ואומר, זה אפשרי. זה, שואלים פה מה שם המחברת, על של אפקט הפרפר, זאת רחל חלפי. רחל חלפי במקלעת השמש, כן, לא כתבתי, נכון. תודה על השאלה. אז המסע שבעצם לוקח אותנו זכריה אליו, זה מסע אל היומיומי, מסע אל הנורמליות. ואת המסע אל הנורמליות מעביר אותנו דרך הפנטזיה, שזו פסיכולוגיה מאוד עמוקה ומאוד מעניינת. כדי שאנשים יוכלו לראות את הנורמליות, קודם כל תמשוך אותם אל הסוסים, אל הפנטזיה, אל קנה המידה, אל פריצת הגבולות. אחרי שהם יהיו מוכנים להסכים שאפשר לשנות, אז אתה מביא אותם אל המציאות. מה זה לשנות את המציאות? זה הדבר הכי נורמלי שיש. יושבים ברחוב, יש שם זקנים, כן, מזקנים ועד הילדים וילדות, הכל חי, יש פה מדינה נורמלית. אז יוצא פה משהו מקסים, שהספר הכי לא נורמלי, מביא את הביטוי הכי ריאליסטי, הכי נורמלי שיש בתנ״ך. אין פה תורה. כן, בתיאור הזה. אין פה רוח. יש פה מדינה נורמלית. יושבים בגינה ומשחקים. זה התיאור. אבל כדי שאנשים יאמינו שאפשר להגיע למצב פנטסטי שכזה, של פשוט לשבת בגינה ולשחק, הם צריכים לעבור תהליך פסיכולוגי עמוק. תהליך פסיכולוגי שבסופו יבוא הדבר שהוא כאילו המופלא מכל, הכי בלתי אפשרי. אומר להם זכריה, אתם יודעים מה הדבר הכי לא נורמלי? הכי לא נורמלי זה שישבו ילדים וילדות ברחובות ירושלים. זה כל כך לא נורמלי, שבמין, אני יודע מה, חצי חיוך, אומר אלוהים, תקשיבו, אפילו אני לא מאמין לזה. זה הפסוק הבא. כה אמר השם צבאות, כי יפלא בעיני שארית העם הזה בימים ההם, גם בעיניי יפלא. מה פלא יותר גדול מאשר לראות את ירושלים, וזקנים וזקנות ברחובות ירושלים, וילדים וילדות משחקים ברחובותיה. זה מקסים התיאור הזה, נכון? הוא אומר, זה כל כך לא נורמלי, שאלוהים בעצמו יתקשה להאמין כשהוא יראה את זה. כשהוא יראה ילדים וילדות משחקים ברחובות ירושלים. מכאן מתגלגל הלאה זכריה אל הבטחות, אל עתיד גדול, והצומות הללו ששאלו עליו, עליהם, אומר להם זכריה, ויבר השם צבאות אליי למור, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי,
יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו, כה אמר השם צבאות, עוד אשר יבואו עמים ויושבי ערים רבות, והלכו יושבי אחת אל אחת למור, נלכה הלוך לחלות את פני השם, ולבקש את השם צבאות אלך גם אני, כולם ירצו לבוא, מזכיר לנו את ישעיהו, נכון? ובאו עמים רבים וגויים עצומים לבקש את השם צבאות בירושלים ולחלות את פני השם, כה אמר השם צבאות, בימים ההם אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים, ויחזיקו בכנף איש יהודי למור, נלכה עמכם, כי שמענו אלוהים עמכם, ופה זכריה מסיים את ספרו. פה סיימנו. כמו שאמרנו, מפרק ט' רק נציץ, כדי שתסכימו איתי שאנחנו בעולם אחר, פרק ט' מתחיל, מסע אדם שם בארץ חדרך ודמשק מנוחתו, כי להשם אין אדם וכל שבטי ישראל, וכו' וכו' וכו'. אלו דברים שעוד לא שמענו, סגנון שכזה, וזה כנראה זכריה אחר, ועליו נדבר בשבוע הבא, אחרי שראינו את הספר הבאמת פנטסטי הזה, ספר שלוקח אותנו סיבוב גדול, מהפנטזיה הכי גדולה, אל הריאליזם הכי ריאליסטי, אני חושב, שיש בתנ"ך כולו, שבו אתה מתאר גינת משחקים, בלי להגיד תורה, בלי להגיד רוח, בלי להגיד מנורה, בלי להגיד שום דבר, רק להגיד, לצייר תמונה של זקנים, זקנות, ילדים וילדות משחקים משחקים. אפשר להעיר כאן משהו? אין מיכה מה, כן. לא, ילדים וילדות אין לו. מה יש לו למיכה? אין, גם אותו דבר אמרת. ישבו גם, זה עושר הכי גדול. יש תחת גפן ותחת תאנה, אבל ילדות אין לנו. כן, עוד מישהו. לא, זה משפחות, זה גם ילדים, כולם. מתכוון לכולם, לא צריך להגיד. כן, משה, רצית לומר משהו, אתה צריך לפתוח מיקרופון. משה, אתה עם מיקרופון סגור, אז אנחנו לא שומעים. עכשיו בסדר? עכשיו שומעים. עכשיו בסדר. בקשר לתמונה הפסטורלית של ילדים משחקים ברחובות ירושלים, מעניין להשוות עם ירמיהו שקדם לזכריה, בפרק למד אומר, כה אמר אדוני, הנני שב שבות עולי יעקב, ונבנתה עיר על תילה וכו', ואז הוא אומר, ויצא מהם תודה וכל משחקים והרביתים ולא ימעטו וכו' וכו'. כל משחקים, הוא אומר, בדיוק כמו שזכריה שבא אחריו, אומר את זה. זה נכון, אבל אני לא בטוח שם, כל משחקים יכול להיות כל צחוק וכל שמחה. השמחה יכולה להיות הכנסת ספר תורה, ויכולה להיות הרבה דברים. ילדים וילדות משחקים ברחובותיה, זה ילדים שמתנדנדים בנדנדה ומתגלשים במגלשה. וזה יש רק אצל זכריה. טוב, שיהיה לנו ערב טוב.